בוקר טוב לכולם, תודה להצטרפותכם לוובינר בנושא מערכות אוטונומיות אוויריות בעשור הבא, תעבורה אווירית עירונית, אשר יעביר המרצה יאיר דובסטר. הוובינר הזה הינו חלק מכנס הנדסי טכנולוגי מקוון, ראשון מסוגו, אותו עורכת לשכת המהנדסים, אדריכלים ואקדמאים במקצועות הטכנולוגיים בישראל, המהווה בית מקצועי ויציג של ציבור זה בישראל. הוובינר שעתיד להתחיל בעוד מספר דקות, הוא כחלק מפעילותו של איגוד מהנדסי מערכות אוטונומיות, אשר הינו ארגון בית לעשות אלפי מהנדסים ומהנדסות, מנהלים ומנהלות, פיזיקאים ופטיקאים, ומהנדסי מערכת העוסקים בענפים השונים של מערכות בלתי מאוישות. האיגוד יוצר מרחב השתלמות ועדכון מקצועי, החלפת והרחבת ידע, ומקיים קשר מקצועי ורציף בין האקדמיה והתעשייה, וקשרים עם ארגונים בינלאומיים מובילים. ניתן לשאול שאלות לערך הוובינר באמצעות ה-Q&A. יאיר דובסטר, הבמה שלך. אוקיי, אני מקווה ששומעים אותי. בואו נפתח את המצגת למצב מצגת. טוב, אני מקווה שהכל נראה. אני הולך לדבר על נושא מאוד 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 מדליק, הייתי קורא לזה. אני לפני 45 שנה הכניסו אותי לכמה שבועות לנושא המלטים ונשארתי עד היום. זה הפך להיות לייפטיים ג'וב. מה שהזכיר לי את הסיפור על בעיירה היהודית, על בחור ששמו אותו בראש הגבעה, ונתנו לו ג'וב להסתכל ולהודיע אם המשיח מגיע. שאלו אותו החברים שלו איך הג'וב, אומר, המשכורת לא משהו, אבל זה ג'וב לכל החיים. אתה למה אני אומר את זה? כי יש לי הרגשה שהנושא שאני הולך להציג לכם פה, שהוא נושא חדשני, למי שיכנס אליו מתישהו, זה יקרה לו אותו דבר שקרה לי. אני לא מצטער על זה, אני בטוח שגם הוא לא יצטער. כדי להיכנס לנושא, אני מצאתי, חתכתי קליפ קטן מסרטון מאוד יפה של NBC, שמציג בפחות משתי דקות את הבעיה. אז בואו נראה אותו. Ever since there's been flight, people have this vision. And I think you and I had this vision. You're on the highway, you're going like 2 miles an hour, and you just desperately want to push the button to go vertical and take off over this. It's just an irresistible fantasy that all drivers have had. Hey, Doc, we better back up. We don't have enough road to get up to 88. Roads? Where we're going, we don't need roads. These visionary scenes depicted in Back to the Future and Blade Runner did not exactly pan out. Instead, we continue to waste hours stuck in traffic, fantasizing about flying cars. Yet, we don't have them, even though the potential market is huge. The market for urban air mobility is expected to reach $1.5 trillion by 2040. Companies like Boeing, Airbus, Toyota, and Uber are recognizing the need for more efficient travel and injecting millions into developing VTOLs, or vertical takeoff and landing vehicles. Though these operate more like massive drones or helicopters than they do cars, VTOLs have the potential to fundamentally change the way we commute in cities. So what's taking so long? And will we ever be able to push a button and zoom over traffic with our car-plane hybrid? ברור, הבעיה והנושא ברורים, התחבורה הפכה להיות בלתי נסבלת, ואחת הפתרונות זה להוסיף עוד מימד. אגב, אומרים לי פה שלא רואים אותי, אני מקווה שאני רואים, אם לא, תודיעו לי. אבל החשוב זה מה שאני מציג. היום, פתרון מאוד מאוד דחוק עושים עם מסוקים, אבל זה לא הרעיון. הרעיון הוא לפתור את בעיית העומס התחבורתי, בעיקר בערים וסביב הערים. מסתבר שכמות הכסף שתהיה, טוענים שתושקע שם, זה כבר התחיל היום, אני אראה את זה מיד, היא אדירה. מדובר על 74, יש אומרים הרבה יותר עד 2035, כי יודעים, כי אף אחד לא יכול להישאר מחוץ לסיפור הזה. גם חברות הרכב וגם חברות התעופה החליטו שהם לא יפספסו את המהפכה הזאת,
שלא יקרה להם מה שקרה לחברות כמו פולארויד, שנעלמו מהשוק, פשוט קודאק וכאלה. אממה, יש כאן כמה בעיות קטנטנות, ואני מניח שרוב הציבור שמאזין לי הם מהנדסים. מהנדסים, תפקידם בטבע זה לטפל בבעיות ולנסות לפתור אותם. יש להם עוד כמה תפקידים, אבל זה התפקיד המוגדר שלהם. יש פה, נגיד בגדול, שלוש בעיות. אחת, הטכנולוגיה, ועל זה אני ארחיב מאוד ויכנס לכמה... כמה צרות שמחכות פה בדרך, לקחת רכב ולעלות אנשים לאוויר בתחום האורבני. יש כמובן את הרגולציה. שמעתי דעה, למרות שהיום הטכנולוגיה מאפשרת כבר להשתמש במכוניות אוטונומיות, הרגולציה תוקעת את זה, והיה מישהו שאמר שעוד 20, עוד 10 או 20 שנה לא יהיו מכוניות אוטונומיות. אני חושב שהוא יחמיר קצת. אבל שילוב של מכוניות אוטונומיות ולא אוטונומיות זה סיפור מאוד מאוד בעייתי. בכלל כל הנושא של אוטונומיה ילך ויתפוס יותר ויותר מקום. לא היה מקום לרחפנים המפורסמים, הדרון שכולם משתמשים בהם, אלמלא היו אוטונומיים, כי הפעלה שלהם הייתה, איך אמר מישהו, אתה לוקח סלולר פון, אתה לא צריך הוראות הפעלה. זה... אתה בא ויודע איך להשתמש, וכך צריך להיות גם התחום הזה. והתשתיות, איפה ימריאו, איך ימריאו, איפה ימחתו, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ולכן כל הנושא הזה הוא בסיכון גבוה מאוד. המעניין הוא שמצאתי, למדתי עם השנים, שמשקיעים נורא אוהבים דברים בסיכון גבוה, כי זה נראה להם דברים שיביאו להם בעתיד המון כסף. אבל זה הערת אגב. אז מה הבעיות שאנחנו צריכים להתמודד איתם, אם אנחנו רוצים ללכת ולתכנן מערכת של כלי, אני לא אקרא לזה מכוניות מעופפות, למרות שזה אחת הנישות, אבל משהו שיוכל להעביר אנשים ממקום למקום באוויר ולא על הקרקע. אז קודם כל, איך זה ייראה? אתם תכף תראו כמה תצורות שאלוהים עוד לא ברא, משהו מוזר לאללה. הנושא של הבטיחות לא צריך להרחיב. יש את הנושא של המחיר. אני אכנס לזה, אם אתם תיקחו מין מכונית או רכב כזה, ותשימו לו מנוע טורבופרופ, שעולה מאות אלפי דולרים, הרגתם את הכל. זאת אומרת, זה צריך להיות אפורדבל. וגם אם לא יהיו לכל, איך אמר פעם פרס, מכונית לכל פועל, היום יש שתי מכוניות לכל פועל, לכן כל הבעיה. אבל הנושא של הכסף, יפיל יקים ויפיל את כל הסיפור. פשטות השימוש, אמרתי כבר קודם, זה משהו שאתה צריך להיכנס, להגיד לו לאן אתה הולך, ושהוא ייקח אותך לשם. אני אדבר, אתה לא רוצה, לא תתחיל להכשיר את כל העולם, לעשות קורס טייס בשביל להסיע את האוטו. כן? לא הגיוני. הביצועים של הדבר הזה, אתם תראו שיש כרגע בעיה גדולה מאוד, לעשות רכב שכל מה שהוא יוכל להיות באוויר זה 5 דקות, ברור שאין לזה משפט קיום. כשאנשים יושבים בפנים, אז צריכים לאפשר להם לשבת שם גם ברווחה וגם בצורה נוחה. לא ייתכן שהכלי יתחיל לעשות כל מיני תנועות, כי ככה הטכנולוגיה מאפשרת. נושא החתימה על הקרקע, הפוטפרינט שלו, ודבר שהוא מאוד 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 היום בפוקוס, הסוסטיינביליטי, הקיומיות, זיהום אוויר וידידותיות לסביבה. אז אלה, זה רשימת הדברים, יש עוד, ותתעלמו רגע מהתצורות שיש כאן, כי אני אדבר על תצורות אחר כך, אבל תראו כמה עבודה מחכה לנו. זה כל הדברים שצריכים לחקור ולעבוד עליהם. יש את הנושא של הפרופלשן, שמערכת ההנאה, חשמלית, לא חשמלית. יש את הנושא של, דיברנו, של ה-safety ו-airworthiness, איזה קומפוננטות נשתמש, מה קורה לזה במקרה של התרסקות, שאלוהים ישמור, התקלות במערכת ההנאה, כמה redundancy צריך. האפקטיביות של הדבר, הרעש שזה עושה, אתם יודעים, מסוק עושה המון רעש, זה לא יעלה על הדעת שכל העיר תתמלא במסוקים, אבל מסוקים, זה יהיה לי שקף מיוחד. הביצועים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה,
המבנה, האירואלסטיות, אתם יודעים הרי שבתחומים האלה יש אין סוף דברים לטפל בהם. אז בואו ניכנס אחד אחד, אני אשתדל לעשות את זה הכי מעניין שאפשר, configuration. כרגע, ואני מיד אראה לכם, אם הזום יאפשר לי, אני גיליתי תוך כדי ההכנה לדבר הזה של הזום, יש הרבה מה לשפר, כשאתה במוד וובינר, אתה לא יכול לעשות הצגה של המסך שלך, אז אני מצאנו דרך להתגבר על זה. בכל אופן, שלוש התצורות המובילות כרגע, זה ה-Vector Trust, שזה בעצם הדחף הוקטורי, כן? זה, יש לך אפשרות לשנות את כיוון הדחף, ואז אתה יכול לעבור מויטול לטיסה ישרה ואופקית. כמובן, לא אמרתי על זה, אתם לא יכולים שהפתרונות יהיו פתרונות שאינם המראה ונחיתה אנכית. אף אחד לא חושב לנסוע עם כנפיים על הכביש, כן, עם האוטו שלו. זה לא, לא הגיוני, הוא צריך להיות מאוד, בכלל פוטפרינט קטן. ליפט אנד קרוז, זאת אומרת, העלאה וטיסה ישרה ואופקית, במקרה הזה יש מדחפים מיוחדים כדי להרים אותו לאוויר, ומדחף מיוחד לדחוף אותו קדימה. זה גם כן דרך. מולטיקופטר, המון המון, זה מתחיל מארבעה, כמו ברחפנים, קוואדרוקופטר עד מולטיקופטר. למה הרבה? מה קורה אם אחד מהם מתקלקל? אתה לא רוצה שיתרסק. אז יש כאן הדבר הזה. עכשיו, אובר, חברת המוניות הגדולה בעולם, הוציא, החליטה להוביל את הדבר הזה או לרכז אותו, והיא הוציאה קול קורא, מסמך שאני מיד אראה לכם אותו, שמזמין את כל התעשיות להציע הצעות לפתרונות לתחום הזה שאנחנו מדברים עליו עכשיו. בואינג הציעו, וג'ובי הציעו, ואירבאס, ומי לא, כאן יש את האלה שאובר חושבת שהם המועדפים. עכשיו, פה אני מגיע לאתגר הראשון שלי, אני אמור עכשיו לעשות לכם סקרין שר חדש, ניו שר, ולהציג לכם, אני מקווה שכולם רואים את האקסל הזה, אם לא, אז תגידו לי, הכנו דבר, רק כדי לסבר את האוזן, אני לא הולך לעבור על הדבר הזה, אבל יש פה טבלה שמראה לפי קטגוריות, פה יש וקטור טרסט, ליפט אנד קרוז, מולטיקופטר, אלקטריק רוטורקראפט, פליינג קארס, כל הקטגוריות, ובואו אני אעשה לכם ויש ותראו, כאן למעלה זה כל היצרנים עם הפתרונות שלהם, אז זה הרשימה הזאת שאתם רואים פה, זה הוקטור, סליחה, הנה, זה הוקטור, הראשון זה הוקטור, יש לנו כאן, תראו כמה, אחר כך יש ליפט אנד קרוז, תראו כמה, וזה לא כולם, זה נעשה לפני שנה. מולטיקופטר, חבילה שלמה, אלקטריק רוטורקראפט, זה למעשה מסוקים חשמליים, מסוגים כאלה ואחרים, ופליינג קארס, מכוניות מעופפות, שזה הכי קול. עכשיו, וכולם מסווגים, סיווגנו אותם לפי משקל, פוטפרינט, פרופלשן, פרפורמנס, בדרייב ופרפורמנס בפלייט, סטטוס, מה הסטטוס שלהם, והטופ פרוז, ופרי טופ פרוב, שלושת הדברים הטובים, שלושת הדברים, יש כאלה שלא מצאנו שלושה דברים טובים, ובסוף עשינו דאר, זה מין decision analysis and resolution, אנחנו סיווגנו, נתנו משקל לסייפטי, לאפורדביליטי, ease of use, performance, customer comfort, footprint, וsustainability, ודרגנו את אלה שנראו אז הכי רציניים, דרגנו אותם לפי נתנו ציונים. רואים, בסוף קיבלו כאן כל מיני ציונים. עכשיו, כל הדבר הזה, אני מתעכב עליו רק כדי, בעיקר, כדי שתראו כמה הרבה שחקנים כרגע משחקים שם. עכשיו, החברות הגדולות בדרך כלל בדברים האלה, תנו לי שנייה לחזור למצגת הראשית, בתקווה שאני אצליח. כן. הנה, נחזור למקום.
ממש אקרובט, זהו. החברות הגדולות, בדרך כלל בתחומים שהם פורצי דרך, קונות או מסתמכות על סטארט-אפים קטנים, שעושים איזשהו קונספט, הוכחת קונספט, וההוכחת קונספט הזאת, אחרי זה הם משקיעים, הם קונים את הזה בזול, הרי אם לבואינג היו רוצים לפתח כזה דבר, זה היה עולה להם הון תועפות, אז הם קנו חברה שאני מכיר אותה טוב בארצות הברית, שנקראת אורורה פלייט סיינסס, שעבדה הרבה עם נאסא, חברה שהתמחתה גם במלאטים וגם בכל מיני פלטפורמות מאוד מיוחדות, יש שם חבר'ה מאוד מוכשרים, גם המנכ״ל הוא בוגר MIT, דוקטור, ואז החברות הגדולות קונות חברות קטנות שפיתחו משהו, כבר בהדגימו משהו. אבל בעיקרון, אתם רואים, אני ספרתי יותר מ-200 חגים, לכן אני אמרתי, זה lifetime job, הסיפור הזה, מי שנכנס אליו יצא לפנסיה, אולי עם מכונית מעופפת. עכשיו, כשאני אומר מכונית מעופפת, יש כאן בעיה גדולה, אבל זה נורא קול, זה נורא נחמד, ראיתם בסרטון קודם, שחלמו על זה תמיד, היה גם צ'יטי צ'יטי בנג בנג. לקחתי שלושה הבדלים מהותיים בין מכונית לבין, מין conflict of interest בין מכונית ובין מטוס. בעיקר בנושאים של משקל וגרר. כן? גרר זה ההתנגדות לאוויר של, של הכלי. אז קודם כל, מכונית צריכה לעבור crash test, ניסוי ריסוק. ניסוי ריסוק, כדי שהאנשים יהיה להם סיכוי להישאר בחיים, המכונית מחוזקת באופן שהמשקל שלה מאוד עולה. עכשיו, משקל, בכל מה שנוגע לטייס ותעופה, זו מילה ממש גסה. אתה תמיד רוצה להוריד משקל. בכל חברה שמפתחת כלי טייס, יש את הנושא של מבצעי הורדת משקל. נותנים לאנשים בונוסים, אם מצליחים להוריד משקל, כבר בשלב התיכון. יש את מערכת ההיגוי, סטירינג, עם הגלגלים, עם כל המערכת הזאת שלא צריך אותה במטוס, זה גם מוסיף משקל. הכנף, הרי אמרנו, הכנף, אם תהיה כנף, היא צריכה להיות, מה זה אם תהיה? בסוף תראו, חייבת להיות כנף, היא צריכה להיות מתקפלת, זה גם מוסיף משקל. זה רק סתם דוגמאות קטנות. אם אתה נכנס לזה לעומק, אתה רואה הברוך גדול. גרר, אז הלכתי ובדקתי ככה באופן ספציפי, מקדם הגרר, ה-CD של מכונית מודרנית, נע בין 0.25 ל-0.35. מטוס יש לו מקדם גרר של בין מאית ל-3 מאיות. זה כמעט שני סדרי גודל. או בטח סדר גודל אחד, אם אני מהנדסים לא טובים במתמטיקה. זאת אומרת, יש לנו כאן מקדם גרר, זה הבדל אדיר, זאת אומרת, זה נותן, אם אתה רוצה להטיס את המכונית, יוצא בעצם מטוס עם די נכה, אפשר להגיד. אמרנו, יש מסוק, מי שמה לפתח דברים, יש הרי מסוק, הוא גם יודע להמריא וללחות אנכית, והוא גם יודע לטוס ישר וזה. מה הבעיה של המסוק? אגב, אובר, בתקופה האחרונה, אובר רצו אגב לתת, הם קראו לזה אייר טקסי, הם רצו לתת את השירות הזה כשירות של מוניות, לא שכל אחד יקנה. והם ראו עד כמה העסק מסובך, אז אמרו, טוב, נתחיל עם מסוקים. גם מסוקים יש להם כמה חסרונות גדולים. הם מצד אחד הכלי היחיד שממריא ונוחת אנכית. מצד שני, הם יקרים בטירוף. אחת הסיבות, זה לא רק המערכת המכנית המטורפת, אלא המנועים. יש להם בדרך כלל, למסוקים הרציניים, מנועי טורבופרופ, מנועי סילון. מנוע סילון עולה 600, 700, עד מיליון דולר. אחר כך יש את החוסר היעילות האנרגטית. עכשיו, פה אני רוצה להגיד משהו לאלה מביניכם שאינם מהנדסים אווירונאוטיים. כדי לרחף, צריכים פי 10 בערך, אנרגיה, מה שכדי לטוס ישרה ואופקית. כדי להחזיק מטוס באוויר עומד, כמו מסוק או כמו רחפן, צריכים פי 10 יותר אנרגיה, מה שכדי לדחוף אותו קדימה ולתת לכנפיים ליצור את העילוי. ולכן מסוק הוא מאוד מאוד לא יעיל מבחינה אנרגטית, הוא לוקח הרבה, השהייה שלו קצרה, הוא מאוד יקר לתחזוקה, זה דבר מאוד מסובך, הוא מאוד מרעיש,
כן? High level of noise. וסך הכל, עכשיו, ומה יוצא מזה? שסך הכל השוק העולמי של מסוקים בשנה הוא בערך 1,000 מסוקים. קונים 1,000 מסוקים בשנה בערך. זאת אומרת, מסוק היה יכול להיות פתרון אם, אם לא היו לו כל החסרונות האלה, ואת החסרונות האלה חייבים איכשהו לפתור. אז אנחנו קצת נגענו בנושא התצורה, יש כל מיני תצורות שונות ומשונות, כמו שראיתם. אם היה לי כמה ימים, אולי נעשה הרצאות המשך, דבר רק על תצורות, הייתם רואים שאין סוף לדמיון של של המוח האנושי. יש דברים יפים נורא, יש דברים טובים, יש דברים יעילים, וכאלה שאינם יעילים. פה הגענו לבעיה השנייה, אולי הראשונה, מבחינת הבעיה. הבטיחות. מכונית מעופפת כזאת, או אייר טקסי, זה למעשה מלאט ששמנו בתוכו אנשים. אז אם מלאט, חס וחלילה, קורה לו משהו, הוא מתרסק, ברוב המקרים לא קרה שום דבר חוץ משאיבדנו מלאט. פה האופציה הזאת לא קיימת. התעופה האזרחית הגיעה לרמות אמינות מטורפות, ממש. ולכן יצפו שגם את התחבורה הזאת תגיע לאותן רמות. ואתה פה קופץ מטכנולוגיות של פעם לטכנולוגיות חדשות, אז הסיפור הזה יהיה מאוד קשה. אגב, אני לא באתי פה לייאש, אני באתי בסך הכל להציג את הדברים כבדם, כי, שוב, צריכים לטפל בהם, אין לי ספק שבסופו של דבר ככה ייראה העתיד. אז קודם כל המנועים, כמה מנועים? הרי לא ייתכן שאתם יודעים, ברחפן, אם הלך מנוע מתוך הארבעה, הוא מתרסק, הוא לא יכול לעבוד על שלושה, הוא מאבד את השיווי משקל שלו. אז התחכמו, אמרו נעשה קוואדרוקופטר, אבל כל מנוע יהיה כפול, שני מנועים, שניים, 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 שמונה מנועים, ואז אם אחד הלך נשארו שבעה, לא, אם אחד הלך נשארו ארבעה, כי אם אחד הלך אתה חייב לאזן את הכל, ואז גם השלושה האחרים מפסיקים לעבוד, חייבים להפסיק לעבוד, ואז איבדת, וזה לא אמרתי, כדי להרים אנכית כלי לאוויר, אם הכלי שוקל X, אתה חייב לפחות דחף כלפי מעלה של שני איקס. ולכן הנושא של רידנדנסי, של גודל, עכשיו זה רק המנועים, אבל לא דיברנו על מערכת בקרת הטיסה. במלאטים הקטנים אין רידנדנסי, אין הכפלה של מערכות. פה, עכשיו במלאטים היותר גדולים, כמו ההרון טיפי, האיתן, למשל, יש מערכת תלת ערוצית, כמו שהיו עושים פעם במטוסי קרב. במטוסי נוסעים יש, אמר לי מישהו, שבע רמות של רידנדנס. זאת אומרת, אתה חייב פה להכפיל דברים, או לעשות את זה בצורה, וזה השורה השנייה כאן, זה fail up, fail safe. יש בתעופה מונח שנקרא fail up, או fail up, fail up, fail safe. זאת אומרת, תקלה אחת, אתה ממשיך בפעילות, תקלה שנייה, אתה חייב לנחות. יש כאלה שהם fail safe, זאת אומרת, כל תקלה אתה חייב לנחות. ולפי זה מוגדרת כל המערכת. וברור שאתה חייב ללכת, זה היה באחד השקפים הקודמים, לא התעכבתי על זה, לעשות פמיקה, מי שיודע, זה fail on mode and critical effect analysis, בשביל לבדוק כל בורג ובורג, מה קורה אם הוא כושל. כל בורג אני אומר, אבל זה לא רק בורג, כל חוץ. כל הנושא של transition, הרבה נפלו עליו עד היום. תחשבו, אם אתה מעלה את המטוס הזה אנכית, עכשיו, כל רחפן יודע לטוס קדימה, מה הבעיה? אם יש לך כנפיים, ואתה טס קדימה עם האף למטה, שזה אגב מאוד לא טוב לנוסעים, לא נעים, אבל אתה אף, אין לך עילוי לכנף. אתה לא יכול להגיע למהירות, תגיד, יש לי עילוי, כי יש לך זווית התקפה שלילית. זאת אומרת, אנחנו בעצם צריכים גם את זה לפתור. והדברים האלה, יש להם פתרונות, אגב, פתרו חלק. עכשיו הנושא של המחיר, ואני, במקום להיכנס למחיר, אני רוצה להציג לכם את המסמך, ושוב אני אעשה פה את התרגיל של ה... של ה... של ה... New Share. אובר הוציאו מסמך, אני לא אעבור על כל המסמך הזה, זה חמישה עמודים, ואומר מה הדרישות מאייר טקסי כזה, שמי שהולך לתכנן, ייקח את זה בחשבון.
אז אנחנו נעשה עכשיו new share, נמצא את המסמך, נשים אותו, אני מקווה שאתם רואים אותו, Uber Air Vehicle Requirements and Missions. ואז הם כותבים, אני introduction, אני סימנתי בצהוב את הדברים המעניינים. קודם כל הוא חייב להיות VTOL, Vertical Takeoff and Landing. ברור, כדי להמריא ולנחות ממקום קטן, מריבוע מסוים, שאני אראה אותו גם תכף. Safety, הוא חייב להיות מסוגל לנחות בצורה בטוחה, אנכית, במקרה של תקלה קריטית. זאת אומרת, זה מין fail safe כזה, הם לא דרשו אפילו יותר מזה, כולל אם הוא מתנגש בציפור. אנחנו יודעים שלמטוסים גדולים יש בעיה עם ציפור, אבל פה, וכאן זה לא מטוס גדול, זה מטוס קטן, ארבעה אנשים, משהו כזה. אחר כך הם רוצים לגבי הרעש. הם רוצים שהרעש יהיה 70 דיבי, יחסית ל-85 דיבי שיש למסוק. ההבדל בין, אני חישבתי את זה, בין 85 ל-70, זה כמו ההבדל בין, זה בערך פי 30. פי 30 פחות רעש. דרישה לא קלה, איך עושים את זה? הרי אתם יודעים שרוב הרעש במטוס זה לא מהמנועים, אלא מהפרופלורים. זאת אומרת, ברגע שהם מסתובבים מהר, הם עושים רעש חזק. הרחפנים הקטנטנים האלה נורא רועשים. כמו שאתם יודעים, שומעים אותם. הוא צריך להיות כולו חשמלי. אני גם על זה אדבר תכף, בגלל שכולו חשמלי זה קל להגיד. הוא ימריא וינחת ממה שהם קוראים סקייפורט. אני אראה לכם איך נראה סקייפורט. זה מין משטח מיוחד שמיועד לזה, ששם הם ימריאו וינחתו. זה לא שדה תעופה. כן? הבטריה הזאת צריכים להיות מסוגלים לטעון אותה, שימו לב, בשבע דקות. במשך 3 שעות, ולא פחות לא יותר מ-15 דקות. אתגר רציני. וגם אתם יודעים שסוללות שנטענות, יש להם בעיה, הן גם לאט לאט נחלשות, תכף יש סרטוט שמראה את זה. עכשיו, לגבי הטייס, הרי אנחנו אמרנו לא יהיה טייס, הם אומרים שבשלב ראשון יהיה טייס, אבל אחר כך יצא הטייס, הם גם נותנים דרישה שהנה, למשל קודם פיילוט, 3 עד 4 מושבים, או 1 ו-3 נוסעים, זה שהאחד זה הטייס, או 4 נוסעים, משקל סך הכל של 1,000 פאונד. הוא צריך לדעת להסיע, והגודל שלו מוגדר כאן, 50 פיט על 20 פיט גובה, ופה הם מראים את הפרופיל האופייני, אני לא אכנס לזה, כמובן כל אחד יכול באינטרנט למצוא את המסמך הזה, יש להם את הטווח, הם גם מראים לגבי הסוללות, הסוללות צריכות כל פעם להתפרק ולהתאם, כתוצאה מזה גם הקיבול שלהם יורד, והם רוצים שבמשך יום יעשו לפחות, אם אני לא טועה, 3 מחזורים כאלה, 3 שעות, נשאר 3 שעות הקריטיות, קיצור, דרישות מאוד מאוד, הן נכונות, זאת אומרת, אם אתה רוצה באמת להפעיל ולהיות אפורדבל, אתה רוצה גם שהמחיר נסיעה בדבר הזה לא יהיה בשמיים, אז אתה חייב באמת לדרוש את הדברים האלה. עכשיו בוא נחזור בחזרה למצגת, אם אני אמצא אותה, כן. סליחה על העיכובים האלה. אוקיי. אז אנחנו היינו פה בזה. עכשיו, דיברנו על זה כבר, שיהיה קל להפעיל אותו. לא יעלה על הדעת שתצטרך טייס, וה-pilot skilled required, כן, אוי ובוי. זה דרישה אולי לשנה, שנתיים הראשונות. בסופו של דבר, אתה תזמין באפליקציה את הטקסי הזה, הוא ייקח אותך ויביא, כמו שעושים היום עם המשלוחים.
ופרפורמנס, יש בעיה. אני, לפני שאני, במקום שאני כאן אברבר הרבה על הביצועים, אנחנו נבין את הבעיות, ואז נדע למה הביצועים הם בעייתיים. כמובן שהלקוח צריך להרגיש בנוח, אתם רואים, זה צריך למקום שנעים ונוח לשבת בו, שאתה יכול לשתות כוס קפה בלי שהוא ישפך לך. כן? דיברנו על הפוטפרינט, ככה נראה ורטיפורט או הליפורט, לפי אובר. זאת אומרת, יש משטח על גג של בית או במקום אחר, דומה קצת לאיך שהמסוקים היום טסים, אבל יש לו כמובן כנפיים כדי שיהיה לו ביצועים סבירים. וזה מחזיר אותנו עכשיו באמת לביצועים, כי קראתי לזה כאן main challenges, potential showstopper. Showstopper זאת אומרת, אולי בגלל זה זה לא יקום ולא יהיה. ובראש ובראשונה, אני אדבר על הרבה דברים, על הדבר כרגע הבעייתי ביותר, זה הסוללות. בואו נגיד כמה מילים על סוללות. מה מצב הסוללות בטבע? קודם כל, יש פה גרף שמראה ממפה כזאת, אני רוצה פה לעשות לכם היכרות לאלה שלא מכירים, עם שתי פרמטרים. אחד זה הציר ה-Y, זה Watt hour לליטר, זה למעשה ה-specific, volume specific energy, זה האנרגיה, כמה נפח היא תופסת, כן? אנרגיה דלק תופס מיכל דלק, כן? וזה נמדד באנרגיה שאתה מקבל פר ליטר. ובציר ה-X יש את המשקל ששוקל את האנרגיה הזאת, זאת אומרת mass specific energy, שזה נמדד בוואט אואר לקילוגרם. אם מסתכלים בגרף הזה, כמובן שהכי טוב זה הפינה העליונה, שם יש את הכי הרבה אנרגיה, והכי הרבה אנרגיה למשקל, והכי למעט משקל, והכי הרבה, והכי מעט נפח. מוביל, הקרוסין, זה הדלק, הדסל, הנפט, הדלק הנוזלי. אם אנחנו הולכים לסוללות הכי טובות שיש היום, של הליטיום איון, שנמצאות פה, באזור הזה, אנחנו רואים שההבדל הוא בפקטור של 60. הדלק המסורתי נותן פי 60 אנרגיה מה שהסוללות הכי טובות שיש היום. אז איך אפשר לדבר בכלל על להחליף את הדלק בסוללות? אז אנחנו הולכים ומסתכלים על התחזיות. כי כולם עובדים היום על לשפר את נושא המצברים. דרך אגב, לא בגלל ה-Urban Air Mobility, אלא בגלל הסמארטפונים והדברים האלה. זאת אומרת, כולם רוצים שיהיה סוללות שיתנו המון המון אנרגיה. יש רק הבדל אחד קטן בין סמארטפונים ובין מכוניות מעופפות. מכונית מעופפת צריכה את האנרגיה בזרמים מאוד מאוד גדולים. לסוללה, מעבר לכל הדברים שאמרנו, יש גם פרמטר שנקרא C-rate. כמה זרם אתה יכול להוציא מהסוללה בנקודת זמן, זאת אומרת, כמה גבוה. ולזה עוד לא הגיעו. עכשיו, היעד הראשוני הוא להגיע ל-500 וואט אור לקילו. היום אנחנו עומדים בטופ על 220, שגם זה בערבון מוגבל. אם היה לי זמן, הייתי מסביר לכם למה זה אפילו לא 220. הסוללה נותנת 220, אבל מאחר בסוללות יש להם נטייה לעלות באש, אז דורשים לשים אותם בתוך אריזה שתגן על הנושאים מפני, אם זה עלה באש, וזה כבר מוריד את ה-220 ל-110. קיצור, אבל מדובר על 220. כדי להגיע, הם טוענים למכוניות יגיעו ל-500 וואט אור פר קילוגרם ב-2025. זה לא נראה כרגע מעשי, אבל שוב, בטכנולוגיה יכול להיות תבוא איזה פריצת דרך. מה שאתם רואים כאן זה את התחזית, זה לפי רולנד ברגר, התחזית לפי שנים, פה זה נע מ-150 ועד 500, ואתם רואים שהם חוזים שאחרי 2030 יעלו מעל ה-500. ב-2030 יגיעו ל-450, בין 400 ל-450. ופה בצד ימין יש את הטכנולוגיות, ליטיום אייר, אתם רואים כאן את כל החומרים, ניקל מטל, קרמיק בייסטרקצ'ר, כל מיני גרפיט. יש המון המון המון, בעיקר רובם הולכים למחצה, זה גם כדי למנוע את הבעיה של ליקוויד שיכול לגרום לשריפה, וגם פה יש מאותו מקור, ממקור אחר,
איך ה-specific energy density יעלה עם הטכנולוגיה, מליטיום איון עד לליטיום אר. טוענים שיגיע, רק מה הם לא אומרים? הם לא אומרים מתי זה יקרה. זאת אומרת, יש כאן, זה הכיוון מבחינה פיזיקלית, מבחינה טכנולוגית, אבל לא אומרים מתי שיקרה. זאת אומרת, שאנחנו בעצם רואים שהטכנולוגיה של הסוללות משתפרת אמנם, אבל יש צורך, וצריכים לעקוב אחרי זה, אבל ה-500 וואט פר קילוגרם, הוא לעצמו ייתן פור פרפורמנס, ולכן יכול להיות שהפתרון בעיניים הוא ללכת היברידי, כמו במכוניות. בואו נראה מה הכוונה היברידי. יש פה גרף של סימנס, שהם עושים מנועים חשמליים, שמראים שלוש תצורות. התצורה למעלה זה תצורה פיור אלקטריק. מה ה-disadvantage? הבטרי אנדיורנס סטיל לו. זאת אומרת, יש לזה את כל היתרונות, כי זה פשוט, זה קל. אתם יודעים, מנוע חשמלי, לעומת, אני כשהייתי מהנדס צעיר, ואני בעוונותיי, לא הייתי אווירונאוט. בתעשייה האווירית קוראים כאלה כמוני אלקטרון, קטן ושלילי. אז אני תמיד שאלתי שאלות קלוץ. וכשאמרו, צריכים לקחת את המלט ולהגדיל לו, לחזק לו את המנוע, ושם דובר על מנועי בנזין, אז אני אמרתי, אוקיי, אז בוא נחליף לו מנוע. אז הם אמרו, להחליף מנוע זה לתכנן מטוס חדש. ואני אף פעם לא הבנתי למה, וזה נורא עצבן אותי, אבל לימים למדתי שזה למעשה נכון. עכשיו, זה נכון לגבי מנועי שריפה פנימי. זה ממש לא נכון לגבי מנועים חשמליים. במנוע חשמלי אתה יכול לקחת, להכפיל את ההספק, ולא גדל פי שניים המשקל, ולא גדל פי שניים הנפח. זאת אומרת, יש להם יתרונות משמעותיים ביותר. עקב אכילס, אפילו יש חלק כבר מרושיינים לטיסה. עקב אכילס זה הסוללות. ואז אומרים, אוקיי, אז בוא, כפתרון בעיניים, עד שיצליחו להביא את הפתרון, את המשיח יגיע, אז נעשה אותו היברידי. עכשיו, בהיברידי יש שתי תצורות, יש סיריאל היברידי ופרלל, סיריאל הייבריד ופרלל הייבריד. בסיריאל, בעצם מה שעושים זה כמו בקטרים, יש גנרטור שעובד על דלק, הוא טוען את הסוללות כל הזמן, ואז, עכשיו, אני כאן לא הדגשתי את זה, מנוע בנזין או מנוע שריפה פנימית, רגיל, כמו שאנחנו היינו רוצים שיהיה, לא ירים את הכלי באוויר. לא יגרום לריחוף. אין לו מספיק אנרגיה. מנוע סילון יכול לעשות את זה. שרואים את שמו, אתם מוצאים מנוע סילון במכונית שלכם, ברור שלא. זאת אומרת, מי ש... וזה עוד יתרון של החשמל. סוללה יכולה לתת, בעזרת מנוע חשמלי מתאים, את הדחף שנדרש כדי לרחף, עם החיסרון, אבל לא צריך להיות במצב ריחוף הרבה זמן. מהר מאוד הוא עושה את המעבר... ואז בזמן המשימה עצמה, הטיסה עצמה של עשרות או מאות קילומטרים, אתה יכול להשתמש במנוע הבנזין, כי הוא מחפה על ההפסד של, של האנרגיה בסוללה, שהייתה לנו בזמן ההמראה והנחיתה האנכיים, בייחוד ההמראה האנכיים. זאת אומרת, זה דרך אחת. הדרך השנייה זה שהמנוע פועל בזמן, הוא עוזר, המנוע בעצם פועל, משמש לטיסה אופקית וישרה, והחשמלי בשביל הויטול, בשביל הריחוף. אז אנחנו, זהו, עכשיו אנחנו נחזור, אז אוקיי, אז בטריות למעשה זה עקב אכילס, זה הדבר הבעייתי, לא יודע, אולי יבוא עם פתרונות אחרים, מנסים עם תאי דלק, יש בעיה עדיין של בטיחות, יש כל מיני פתרונות אלטרנטיביים, אבל אף אחד מהם עדיין לא. כרגע כולם מדברים על סוללות. בנושא המנועים, מערכות הנעה, אתם רואים פה גרף שמראה את הגידול בשימוש, המספר של, אני אקרא את זה באנגלית, the number of electrically propelled aircraft developments grew by 30% ב-2019. זאת אומרת, יותר ויותר מטוסים, אתם רואים כאן את הסיווג, General Aviation, Regional, מפתחים מנועים לצרכים האלה השונים, גם לתעופה הרגילה, וגם פה למטה הצהוב, זה Urban Air Mobility, זאת אומרת,
החברות מפתחות מנועים כל הזמן חשמליים, כי הם יודעים שבסופו של דבר המנועים האלה ינצחו, גם בתחבורה, גם ברכבים, בתחום הרכב, וגם בתחום התעופה. הדבר הבא שכדאי לתת עליו את הדעת, הזכרתי אותו בהתחלה, שיכול להיות, טוב, production cost זה אמרנו כבר, זה showstopper רציני, אתה חייב שהרכיבים בייצור יהיו זולים. וזה כרגע, אתם לא יודעים, אני אומר בטריות, הסוללות האלה המיוחדות שהראיתי קודם, יקרות נורא. זאת אומרת, אם זה יהיה המחיר, כל הסיפור לא יקום ולא יהיה בגלל המחיר, לא יהיה, בייצור. הרי אתם לא, בן אדם לא ישלם $10 מיליון בשביל דבר כזה. כל הרעיון שזה יהיה עממי. לכם ובתפוצה גדולה, ואז באמת הציבור יוכל לקנות, ואז יהיה כלכלי גם. ואז מגיעים, אני לא אומר את זה אגב בזלזול, הסרטיפיקיישן ורגוליישן, הרגולטורים, זה תמיד נורא מרגיז, אתה בא לרשיין מטוס, אתה הולך לרטה, אתה הולך לזה, ואתה מגלה שיש המון המון קשיים, אבל אין ברירה. אנחנו לא יכולים, אף אחד לא יכול להרשות לעצמו שהדברים יתחילו ליפול. וכשאני מדבר על regulation ו-certification, זה לא רק לכלי הטייס, אלא לכל המערך. הייתה אתמול הרצאה במסגרת הכנס הזה, שלגבי סימולטורים, שמנסים לדמות ולראות איך לגרום לזה שמערך של המון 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 כלי טייס יפעל ולא יתנגש אחד בשני. גם כל הדבר הזה, באמת... והאם זה יערב גם אוטונומיים וגם לא אוטונומיים? מישהו בדק ואמר שאם מכונית אוטונומית תיקלה לרחוב יהודה הלוי בתל אביב ב-12 בצהריים, היא לא תוכל לזוז מהמקום. היא תעמוד. כולם ייסעו והיא תעמוד. אין לה את היצירתיות של הנהג הישראלי. אז אנחנו לא יכולים להרשות שכל מיני דברים כאלה יקרו, ואז יש פה פירוט של דברים ש... א' ב' של הבריירס הרגולטוריים והלגליים שיהיו, אני לא אקרא כמובן את כל השקף הזה, אבל חייבים להיות מסוגלים לראות beyond line of sight, ברור שיש שם כל מיני אמצעים למניעת התנגשויות. הרגוליישן לטוס מעל אנשים, מעל רחובות, כן? כרגע נותנים וייברים מיוחדים לכל ניסוי כזה שרוצים לעשות. טיסת מכשירים, ה-airworthiness של הסרטיפיקיישן, יש כאן המון, גם כזה pilots and operators, אם בכלל יהיו pilots, אני לא חושב שאם יהיו pilots זה יהרוג את העסק, זה חייב להיות אוטונומי, אין בכלל לי שמץ של ספק בזה. עכשיו, כדי לסכם, כדי להשאיר קצת טעם טוב, לפני שנתחיל, ניתן מקום לשאלות, יש פה סרט דוגמה של כלי רכב מעופף, של חברת שנראה טלאפוגה, כמו שראיתם, יש 200, וזה בכלל אנימציה, יש גם כאלה אמיתיים שטסים, אז בואו נראה אותו, ועוד נגיד כמה מילים בסוף לסיכום.
RCT. עכשיו אני מוכן לשמוע שאלות. איך אני סוגר כאן את הסטופ שייר? יופי. כן. כן, אני חוטף מהאווירונאוטים כמובן. יש כאן שאלה שאומרת, יש טעות בהשוואה של מקדם הגרר, במכונית שטח הייחוס ושטח החתך, זה נכון. אבל עדיין מותר לי כאלקטרון לעשות קירוב, זאת אומרת, אין ספק שהמקדם גרר הוא יותר גדול, אבל זה נכון, עדיין הגרר של מכונית יותר גדול מהגרר של מטוס, אבל ההערה נכונה. יש כאן שאלה, האם ההרצאה מוקלטת ונוכל לקבלה, מיד אני אתן לרועי לענות. ביחד לסרטון האחרון, יש כאן שאלה שמתחילה ולא מסתיימת. מה יקרה בעקבות התאונה הכי קלה בדרך של פגיעה בכנף? לא יורשה לטוס, וזה משהו שקורה כל הזמן, שריטות בחנייה. טוב, זה חלק מהרגוליישן והסרטיפיקיישן, אני מניח שיצטרכו למצוא לזה פתרון, ולהתייחס לדבר הזה. הוא גם לא נוחת עם הכנף פתוחה, הוא נוחת עם הכנף מקופלת, אם זה מה שאני חושב שאתה מתכוון. ההרצאה מוקלטת ותעלה בקרוב לאתר, וישלח לינק לכל המשתתפים. יש כאן שאלה, העלות של כלי כזה, טרפוגה $300,000, המון כסף ביחס לאלטרנטיבות, זו שאלה אם זה המון כסף או לא, אם בודקי חב"ד, יש לי גם משוואה של עלויות של מכוניות. עכשיו, ברור שזה לא מכונית יונדאי i10, זה יהיו בשלב הראשון היותר יקרות. אתה יודע, היום נוסע באוטוסטרדה, בפלורידה למשל, מאורלנדו לטלסה, נוסע איזה בחור באיזה קדילק או איזה מכונית יוקרה, פרארי גדולה ויפה, ותקוע בפקק, כמו האחרוני הפורד אסקורטים. ואז הוא היה משלם, והמכונית שלו עלתה $1,000,000, הוא היה משלם 300,000 בשביל לצאת מהפקק, לדעתי. אבל זה כבר באמת דיון פילוסופי. יש כאן עוד בצ'אט. אוקיי, זה... וזה גם נכון, שואלים עוד, מה קורה עם סוללות אלומיניום אוויר? סוללות אלומיניום אוויר נמצאות בפיתוח, אני מכיר טוב את הנושא הזה, למה שהגיעו עד היום ממש לא קביל, יש להם המון בעיות, הם עדיין לא הגיעו לשלב של הייצור הסדרתי, והמשקל שאני ראיתי הוא מאוד מאוד גדול, ואומר פה בחור שאני מכיר שהפתרון נמצא פה בחלקו כיום על ידי עבודה מהבית, הוא צודק, ויש בעיקרון, סתם, זה לא נושא הרצאה, אבל זה קשור למה קוראים לזה אייר-טקסי. אם היה היום קם גבר ואומר, בעוד 5 שנים במדינת ישראל אין מכוניות פרטיות, רק מוניות, והמוניות הן אוטונומיות, ומזמינים אותן דרך האפליקציה. אתם יודעים שכל מכונית היום, בממוצע בין 75 ל-70,
בין 95% ל-97% מהזמן עומדת בחנייה. מעניין למה אין חניות. ואם אנחנו היינו, עכשיו, אם זו הייתה מכונית שבאה, לוקחת מישהו מנקודה לנקודה, וממשיכה לזה הבא, אני עשיתי הערכה שכמות המכוניות הייתה יורדת בסדר גודל. ואז לא היה צריך גם את כל ההרצאה שלי. ונכון שאם עובדים מהבית, בגלל הקורונה, זה גם כן פתרון. יש הרבה פתרונות. אבל אנחנו מסתכלים על העתיד, ובעתיד יהיו יותר ויותר אנשים, ויותר ויותר צורך. וזה גם לא יהיה מחר. אם מישהו מפרסם שבעוד שנתיים יש לו פתרון, אז הוא לא מהנדס כנראה. אבל בעוד 20 שנה, כנראה שהדבר הזה ייכנס, כנראה. בכל אופן, אם בוינג ואיירבאס וכל החברות הרציניות האלה משקיעות היום הרבה כסף בזה, אז אני מניח שלמרות זה בסוף יהיה. עכשיו, מאיר פה מישהו שהפערים הטכנולוגיים עדיין גדולים, זה היה נושא ההרצאה. יש בעיה, סוללות וכן הלאה וכן הלאה, ולכן אני אומר, הדבר הזה מאוד מאוד קשה. מה עם נושא הגנת הסייבר? נושא מאוד מאוד חשוב, אגב, הוא חשוב באותה מידה לתעופה של היום. אני לא מומחה לסייבר, אני מניח שמאחר משקיעים היום הרבה מאוד בסייבר, אז יצטרכו במקביל, לא רק סוללות להביא, אלא גם לפתור את הבעיה הזאת, שלא מישהו יוכל להשתלט על כל המערך הזה ולהפיל מטוסים. מה לדעתך דרך ההתנהלות הנכונה מבחינת שדות התעופה, סקייפורט, שהכלי תעופה האלה יהיו שיתופיים בהחזקה פרטית, מנחת כל 500 מטר, רק כן. אני חושב שהפתרון הנכון בשלב הראשון, באמת שזה יהיה, לא שיהיה שיתופי, שאתה פשוט תזמין את השירות הזה, אוטונומי, תעלה עליו, יביא אותך וילך ליעד הבא. זה יתחיל. אם בעתיד, עכשיו, אנשים לא יאהבו את זה בהתחלה, כי הם יגידו שזה לא מאפשר להם לנהוג, אבל איך אומרים, הצעירים היום גם לא קוראים עיתוני נייר. כן? אז דברים, העולם משתנה, אין מה לעשות. מה בדבר פיקוח על נסיעות, למנוע תאונות או נפילת מכונית? בסדר, זה נושא הסייפטי. זה אחד הנושאים העיקריים שיכול לעכב את הדבר הזה. האם מונית זה לא פתרון קיים? ל-90% זמן מכוניות? כן, מונית זה פתרון קיים, גם על הקרקע וגם באוויר, ולכן, שוב, הפרויקט הזה של אובר, אובר זה חברת מוניות בכלל, זה שירותי מוניות, קוראים לו אייר טקסי. גם השקף של הפתיחה, אם ראיתם, היה טקסי מעופף כזה. אבל כל הדברים האלה מאוד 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 עתידים מאוד מעניינים, ואם הייתי חי חיים נוספים, קודם כל היום אני מתעסק בזה, בניתי מלט שמדמה את הדבר הזה. עכשיו, מה שאומרים שבדובאי זה כבר עובד, בדובאי עשו הדגמה של כלים. יש היום גם בסין, יש אי-האנג, יש המון, אתם, הכמות, תיכנסו לאתר שנקרא אי-ויטול, יש שם את הכל מה שאני אראה את כל המשוגעים שבונים דברים כאלה. הדבר הזה בדובאי, אגב, הרגולציה בדובאי זה לא הרגולציה בישראל או בארצות הברית, אבל זה נכון, יש באמת את הדבר הזה, אתם יכולים לקרוא על זה, אבל זה לא שהם לא יודעים שום דבר שאנחנו לא יודעים, הם פשוט יותר אמיצים כנראה, והם מרשים שם, הם מדגימים את זה, זה לא דבר שהוא מסחרי, כלכלי, ולא עניין שגרתי. אני מקווה שעניתי על כל השאלות, גם לגבי מה יקרה בעקבות תאונה הכי קלה, וזה גם עניתי קודם, את השאלה הזאת. תנו לי רגע לראות רק אם יש עוד משהו. כן, טוב, עניתי על זה גם. זהו, עכשיו אני, איך אומרים, יש, עכשיו כל שורה ששמתי שם בעצם זה נושא לעבודת דוקטורט בכל אחד מהתחומים האלה. ואני אשמח מאוד שיהיה לי מספיק שנים להמשיך ולהתעסק בדברים המעניינים האלה. תודה רבה לכם. תודה רבה.